אם ילד הולך יחף בחורף, אם זה עושה אותו חולה. יש ז'אנרים שונים למיתוס הזה, ילד שהולך יחף בחורף, ההוא שיוצא מהאמבטיה, יוצא לרחוב עם שיער רטוב וכדומה. תקשיב, כנראה שבדרכי האוויר שלנו, איפשהו באף מאחורה, חיים בשלווה ובשלום מספר וירוסים כרגע, אצלך ואצלי. והטמפרטורה שהם נמצאים בה, יש לה גם חשיבות על הסגסוג שלהם. ואם אתה ואני נצא עם שיער רטוב החוצה, יכול להיות, ששעה אחר כך אנחנו נהיה מצוננים. מה? חטפנו וירוס בשעה הזאת שיצאנו החוצה למרפסת? לא. שיווי המשקל הופר, האיזון הופר, וירוס הרים ראש ועשה נזלת, ולכן שוב, הסבתות צדקו. הסבתות ואשתי. כן, עכשיו לא צריך להגזים, לא צריך, אבל אם קר לך מאוד, דרגי ההגנה של הגוף שלך פחות טובות. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט עם עלי אני אבא. הפעם אנחנו הולכים לעשות פרק שהוא קצת אחר. אנחנו הולכים לנפץ מיתוסים ולשאול שאלות את פרופסור אפי בילבסקי. אמרתי נכון הפעם? מצח. אופה. שהוא מנהל היחידה למחלות זיהומיות במרכז שניידר. ואני אתחיל עם הסרטון שאני רוצה להראות לך, ותגיד לי אם זה תקין. תראה. אתה לא הולך להראות לי ששוטפים לה את האף עם נזלת, עם סקשן. כן? גם אתה בטרנד? אני רוצה לשאול אותך. תראה איזה יופי זה עובד. לא עם משמור. מראות קשים. מה? חולני. פעם היה לי לקוח. כל הנזלת יצא. איזה נזלת יצא? יצאה ג'יפה שהכניסה מצד אחד למים, יצאו מצד שני, בחייך, איזה נזלת יצא? תקשיב, פעם היה לי לקוח, עבד בשגרירות הונגריה, רצה שאני אכנס איתו בשותפות, מסתבר שבהונגריה הספורט הלאומי הוא לחבר את השואב אבק, לכל שואב אבק יש חיבור לצינור, ואיתו עושים שטיפות, מכניסים סלעים מצד אחד ושואבים מצד שני. זה ספורט לאומי בהונגריה כנראה, והוא חשב שזה יעבוד בישראל, אני חשבתי שזה לא יעבוד בישראל כמובן. תראה, אם היינו יכולים לפעמים להוציא לתינוק הקטן בדרך כלל, או לילד הקטן כמו שנראה בסרטון, את הנזלת הזאת שתקועה קצת באף, הילד היה מקבל 5 דקות קצת יותר טובות, נושם יותר טוב, הולך לישון, אוכל, אבל כל גירוי שאתה עושה באזור הזה גורם להיווצרות עוד נזלת. לא הייתי דוחף שום דבר לסינוסים ולאף, ולא הייתי עושה אף שטיפה כזאת, ולא פומפות, ממש לא. בבית חולים כשילדים מאושפזים לפעמים אצלנו עם קשיי נשימה כאלה ואחרים, ברונכוליטיס, אנחנו עושים סקשן אמיתי כזה טוב שמחובר לקיר, ושוב נותנים לילד רבע שעה קצת טובה. זה חלק מהטיפול בבית חולים לפעמים, אבל לא הייתי עושה את זה בבית. אני שמעתי על רופאים שממליצים על הדבר הזה. תראה, שמעתי על רופאים שממליצים הרבה דברים. כשהאמא באה בפעם הראשונה, אתה יודע מה הכי קשה לרופא להגיד לאמא? אמא, אין מה לעשות. ילד בריא משתעל 13 פעם ביום. נזלת אינה מחלה, ואין לרפואה המודרנית או הלא מודרנית טיפול. ולכן, כשקשה לעמוד מול האמא ואבא ולהגיד להם אין מה לעשות סבלנות, העולם זורק אותנו לכל מיני עצות כאלה ואחרות, טיפות ממלח לאף, טוב, גם אני משתמש בתינוקות מאוד קטנים, בטח לא בגדולים, סקשנים למיניהם וכאלה דברים, ועד שימוש שלא בצורך בכל מיני, גם אמצעים רפואיים נקרא לזה, יותר אמיתיים, שגם הוא ללא צורך. הכי קשה לרופא לעמוד בחורף מול האמא, ולהגיד לה, אין מה לעשות. הוא לרוב יגיד, וזו גם שאלה שעלתה פה, זה ויראלי. הוא גם לרוב צודק, כי רוב המחלות הזיהומיות בחורף הן ויראליות, יש המון וירוסים. אתה מכיר שפעת, אתה מכיר קורונה, יש עוד 1,000 אחרים. ואין מה לעשות שעושים. עם זה. ובגדול הטיפול הוא בגדול תומך. ואנחנו משאירים את הטיפולים לאותם תינוקות שאו יש להם איזשהו זיהום חיידקי. אתה יודע, ילד יכול להתחיל כווירוס ולסיים כדלקת באוזן. זה נקרא secondary bacterial infection או super infection. ילד יכול להתחיל כשפעת ויראלית, אחרי 5 ימים לחזור לבית ספר, ויומיים אחר כך לעשות חום 40. זו הדלקת ריאות שאחרי השפעת, זה קורה. אבל אנחנו שומרים את האנטיביוטיקה לזיהומים החיידקיים, אנחנו שומרים את המשאפים, אם תרצה שנדבר עוד מעט על משאפים ואינהלציות, אנחנו שומרים את המשאפים למישהו ברונכיטיס, ברונכיוליטיס, hyperreactive airway disease, לא משנה איך נקרא להם,
וברוב המחלות הן באמת ויראליות, בנאליות, ואין לרפואה המודרנית, או הלא מודרנית, דרך להתמודד איתם טובה. אז יש לי שתי שאלות על זה. אחד, מתי אתה יודע שצריך לצאת לרופא? כי אם אתה אומר, אוקיי, הכל ויראלי, הילד עכשיו העלה חום, יומיים, 3, למה אני צריך עכשיו לצאת מהבית? לא, כן, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים להגיד אחרי יום של חום גבוה, האם הילד הוא ויראלי ויש לו שפעת. דרך אגב, היום יש בדיקות מהירות, אפשר לעשות. בכל מקרה, אני ממליץ לגשת לרופא גם אם התשובה היא חיובית, כדי לבדוק. ומי הילד, מי המחט בערימת השחת בחורף? זה התפקיד של הרופא, לראות 50 מנוזלים עם חום 39 ולהגיד, הוא דלקת באוזן, הוא צריך את האנטיביוטיקה. צריך לגשת לרופא, אין לנו אמצעים לעשות את זה בבית, לבד. יש קצת אמצעים. וכמובן, סימנים שבהם הילד נאנח, הילד גונח, הילד אפור, הילד לא חיוני כשהורדת לו את החום, ילד עם מספר ימי חום משמעותיים, ילד עם פריחה מאוד טיפוסית. יש סימנים שמיד צריכים להדליק אותנו ללכת לרופא. אבל גם ילד עם חום, אחרי יומיים צריך לגשת לרופא כדי לעבור הערכה. תן לרופא להגיד, זה ויראלי, זה בסדר. סיפור מקרה, לפני 3 ומשהו שנים, הילדה שלי הייתה בת 7 חודשים, אמצע הלילה, כלב ים בבית. זה הרעש. לא יודע איך כל זה. סטרידור. כן. כזה מרעש כזה. עכשיו, ילדה לא מדברת, אתה אומר, אוקיי, נחנקת, אין לה אוויר, אני ואשתי בלחץ אין, מה עושים? תבדוק בגוגל, נביחות, טסנו למיון, נתנו לה שמה, לדעתי, נלציות עם סטרואידים. עם סטרואידים, משהו. ואז אמרו לנו, אוקיי, חברים, זה סטרידור. אתה יודע מה שתי הסיבות הכי שכיחות להציק לרופא ילדים באמצע הלילה? סטרידור ותולעים. תולעים. תולעים זה משהו לא... זה פסיכולוגי יותר מרפואי, והורים נלחצים מתולעים כאילו אני לא יודע מה, אבל הסיבה הראשונה היא סטרידור. תולעים זה דבר מלחיץ, גם יש לסבתות, אולי זה גם ככה צריך לעשות, לבוא עם פנס, זה ככה גם הרופאים אומרים? באים עם פנס כדי לראות באמצע הלילה. ואז אתה רואה את הדבר הזה כאילו... זה מלחיץ, זה אירוע מלחיץ. נכון. אז תולעים וסטרידור זה שני הדברים שמאירים רופאים באמצע הלילה. סטרידור זה בעצם היצרות באזור מיתרי הקול, ולכן יש את הקול האופייני, יכול להיגרם אחד משתיים, או כתופעה אלרגית, בדרך כלל ילד, בדרך כלל בן, שהולך לישון בריא לגמרי, בלי 38.2 חום וצינון. 38.2 חום וצינון שולח אותנו לווירוסים. אבל האפשרות הראשונה של האלרגיה זה ילד, בדרך כלל בן שהולך לישון בריא, ומתעוררים סטרידור בגלל בצקת באזור מיתרי הקול. האופציה השנייה, השכיחה יותר, בעיקר בחורף, זה viral group, זה סטרידור ממקור ויראלי, וירוסים מסוימים יודעים לעשות בצקת באותו אזור, באזור מיתרי הקול, ולכן הילד מתעורר באמצע הלילה עם סטרידור. צריך לקחת אותו לאוויר קר ויבש, מרפסת, מקרר, חוף ים. הרבה פעמים ההורים האלה נוסעים באמצע הלילה למיון, עם חלון פתוח, מגיעים למיון, הכל בסדר. ובאמת הטיפולים הם שוב אוויר קר ויבש, וגם סטרואידים יכולים להוריד קצת את הבצקת באזור מיתרי הקול, וסטרואידים אנחנו יכולים לתת במשאפים, בכדור שנמס במים, בזריקה לשריר, בזריקה לווריד, זה כבר אם הגעת לחדר מיון וכדומה. אירוע מלחיץ לכל הדעות. שיעולים ומשאפים. כן. הילד שלי אמרנו, יש לו אטופיק דרמטיטיס, יש לו גם, אני לא יודע אם יש לו אסתמה, אבל יש לו שיעולים... בן כמה הוא? בן 3.5. א', שיש לו שיעולים כאלה שמלחיצים, הם יכולים להגיע למצב שהם באמת בקצב מאוד מאוד גדול, אנחנו יוצאים, אם יש לו שיעולים ואני יוצא איתו לרחוב, אז כמו שפומבה בסרט שהוא מפליץ וכולם הולכים, אז כולם בורחים מאיתנו, ואין לו חום או משהו, אז אותנו יכולים להגיד לקחת משאפים. תראה, ילד שיש לו מחלה אטופית אחת, אתה אומר שיש לו אטופיק דרמטיטיס, הוא בסיכון גם למחלה אטופית אחרת, רוצה לומר אסתמה. אסתמה היא מחלה של גיל 4 שנים. אי אפשר להגיד אסתמה לפני גיל 4 שנים, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות. אמרנו מקודם, Hyperreactive Airway Disease, אסתמה של תינוקות, מחלה שמערבת דרכי אוויר שמגיבה למשאפים, אבל יש רושם או רמז בסיפור שלך שהילד סובל גם מ-Hyperreactive Airway Disease, אסתמה של תינוקות. שיעולים מאוד אופייניים, יותר ליליים, עם או בלי חום, זאת אומרת, הטריגר הוא הרבה פעמים הווירוס, אז יכול להיות חום, 38.2 או 38.5 מהווירוס, ואז התינוק נכנס, הילד נכנס לסשן של שיעולים מאוד אופייני. שווה לגשת לרופא, הרופא ישים סטטוסקופ, וישמע, כן אסתמה, לא אסתמה, צפצופים, חרחורים, ירידה בכניסת אוויר דו צדדית, והוא יגיד לך, אוקיי, זה הילד, מגיע לו משאפים. כשזה קורה כבר הרבה פעמים, אז האמא והאבא כבר יודעים, אוקיי, הנה, אנחנו מתחילים סשן.
לא רק שזה קורה, לפעמים שהילד מצטנן, אותו ילד עם רקע של אסתמה במרכאות, אסתמה של תינוקות, כבר שהוא מצטנן, האמא והאבא אומרים, טוב, אנחנו חייבים להתחיל, ולפעמים יש קונספט אפילו של טיפול מניעתי, זאת אומרת, רק כשהילד מצונן, מתחילים לו כבר את המשאפים, על מנת שהוא לא יגיע לאירוע הגדול, ויש עוד קונספט של ילד עם המון אירועים, שמקבל בין ההתקפים טיפול מניעתי. בדרך כלל רק במשאף אחד, רק במשאף סטרואידים. כי הטיפול בדרך כלל הוא כחול וכתום. כחול וכתום. הטיפול המניעתי לחלוטין, שניתן לפעמים לילדים שעושים המון אירועים, הוא רק במשאף הכתום. הטיפול הטיפולי הוא גם בכחול וגם בכתום. אני שמח שאתם משתמשים במשאפים. זו השיטה המועדפת היום לעשות אינהלציה, נקרא לזה, או להעביר חלקיקי חומר לריאות. למעשה לא צריך למכור יותר מכשירי אינהלציה במדינת ישראל. בכל אינדיקציה שהיא, יש יתרון למשאפים שמעבירים בדיוק את אותם חומרים. כן, אינהלציה ומשאפים זה אותו דבר. לא, האינהלציה, נכון, מי מלח גם בתוך. אתה תופס נפח, אז אתה צריך נפח עם המי מלח, אתה צריך, אני לא רוצה, ונטולין, שזה אותו דבר כמו שאמרת כחול, אתה צריך סטרואיד, בודיקורט, שזה אותו דבר כמו הפליקסוטייד הכתום, אבל בסוף זה אותו דבר. והדרך המועדפת היום, על ידי רופאי ריאות מומחים, ברפואת ילדים, כן, לא דוקטור רפי. הדרך היא במשאפים, גם יותר קל, גם מפזר את החלקיקים יותר טוב בריאות, וזה הדרך המועדפת, ולכן מי שלאחרונה, בשנה האחרונה, קנה מכשיר אינהלציה. וואי, זה יקר, זה 400 אחד, לעשות ממנו עציץ, ושתיים, לשאול למה הייתי צריך בכלל לקנות מכשיר אינהלציה, למה לא קניתי משאפים. גם לגיל הקטן יותר? לכל גיל שהוא. לא, לחלוטין. אבל אם יש נזלת שנגיד תינוק בין כמה חודשים. נזלת היא לא סיבה לטפל במשאפים. אמרנו שאם הולכים לרופא והרופא שומע צפצופים וחרחורים, זה סיבה לחשוב על אולי הילד הזה הוא בעצם אסתמה של ינקות, אסתמה של ילדים, ואז לשקול טיפול. לא נזלת אין לי טיפול טוב. אינהלציה לנזלת? לא, אין כזה דבר. גם לא אינהלציה של מי סליין היפרטוני. עכשיו יש טרנד חדש ב5 שנים האחרונות. חדרי מלח. לוקחים, עוד לפני חדרי מלח הם האקסטנשן של הטרנד הזה, של סליין היפרטוני. בסליין שאתה שם במכשיר אינהלציה, שהיית שם סליין בריכוז 0.9%. נכון. אז לקחו את הסליין ועשו אותו בריכוז 3%, ואומרים שזה קצת מנקה. יש עדויות לכאן או לכאן בפועל, לא מאוד מאוד עוזר. אמרתי, ונחזור לזה שוב, הכי קשה לעמוד מול האבא או האמא ולהגיד, תקשיב, אין לי מה לעשות. אין מה לעשות. לא לי אין מה לעשות, אין בכללי מה לעשות. אפשר לשחק משחקים, אבל לא באמת לטפל. שאלה. אנחנו עכשיו הולכים לשאלות של הורים, כתבו לי פה שאלות. קדימה. תהיה מוכן. האם דבש באמת טוב לשיעול? וואו, כן. דבש יכול לעזור לשיעול. אני מזכיר שלא נותנים דבש לתינוקות מתחת לגיל שנה בגלל בוטוליזם. מעל גיל שנה אפשר, אבל שוב, אם אין לי המלצה טובה לתת לך, אמיתית, רפואית, על שיעול, אז אני אומר להורים, מרק עוף, אני אומר מיץ תפוזים, ואני מוכן להוסיף לזה גם קצת דבש. ודייט של ההורים גם פה? או שזה... לא, דייט של ההורים זה הקוליק, זה הכאבי בטן, אבל זה תמיד טוב, זה תמיד טוב, צח. אם ילד הולך יחף בחורף, אם זה עושה אותו חולה? מהמם. שוב, תצפית של סבתא, על ילד שהולך יחף, יש ז'אנרים שונים למיתוס הזה, ילד שהולך יחף בחורף, ההוא שיוצא מהאמבטיה, יוצא לרחוב עם שיער רטוב וכדומה. תקשיב, כנראה שבדרכי האוויר שלנו, איפשהו באף מאחורה, חיים בשלווה ובשלום מספר וירוסים כרגע, אצלך ואצלי. והטמפרטורה שהם נמצאים בה, יש לה גם חשיבות על הסגסוג שלהם. ואם אתה ואני נצא עם שיער רטוב החוצה, יכול להיות, ששעה אחר כך אנחנו נהיה מצוננים. מה? חטפנו וירוס בשעה הזאת שיצאנו החוצה למרפסת? לא. שיווי המשקל הופר, האיזון הופר, וירוס הרים ראש ועשה נזלת, ולכן שוב, הסבתות צדקו. הסבתות ואשתי. כן, עכשיו לא צריך להגזים, לא צריך, אתה יודע, לשפוך את התינוק עם המים, אבל אם קר לך מאוד, דרגי ההגנה של הגוף שלך פחות טובות. אם תאכל הרבה XYZ, יכאב לך הבטן. אני מצאתי את עצמי, אומר את זה, אני אומר לך, בלי בכלל לחשוב, הבת שלי אכלה מלא תותי, אמרתי, תקשיב, אם את אוכלי עוד מהתותים האלה, יכאב לך בטן. וואו, אין לי דעה רפואית על זה. אני מניח שאם אוכלים ביתר, יכולה לכאוב הבטן XY, אבל לא יודע להגיד. לא יודע להגיד. זאת אומרת, קלתי אותך פה. אני פעם אכלתי המון תותים ולא כאבה לי הבטן, אבל מה זה אומר? שאלה הבאה. רגע. אוקיי. מתי נכון להוריד חום? ובכלל, מה זה חום? מהמם. חום זה דרך של הגוף, בעצם לאותת לנו שיש בדרך כלל איזושהי דלקת סלש זיהום, ברוב המקרים בילדים זה זיהום, זה לא דלקת שמתרחש בגוף, זה בעצם סוג של גם דרך של הגוף להתמודד עם הדלקת סלש זיהום.
אני אומר להוריד חום לא בגלל מספר, אלא בגלל התנהגות. חום לרוב נלווה להתנהגות של ילד מסכן. כן. הוא כאוב, הוא מתוסכל, הוא מסכן, כואב לו הראש, כואבים לו השרירים, לא משנה מה. ולכן להוריד חום בגלל התנהגות, לא בגלל שזה 38.2 או 39.2. למעשה ברפואה, הנה משפט כותרת לפגישה שלנו היום, איש לא הצליח להוכיח בצורה טובה, שככל שהחום גבוה יותר הוא מסוכן יותר, הילד במצב מסוכן יותר. יש ערכים של 41, היפרפרקסיה שנקראים בילדים, לא ניכנס למחוזות האלה. אבל לא באמת מישהו הצליח להוכיח של 39.2 יותר מסוכן מ-38.7. יש מחלה שנקראת הדמדמת בגיל שנה, כל התינוקות חולים סביב גיל שנה, התינוקות רותחים, 40.5, 4 ימים, חלקם מפרקסים, סיבה מאוד שכיחה לפרקוסי חום. אבל היא מחלה ויראלית שעוברת ללא טיפול. וראיתי דלקות ריאה איומות עם 38.5 חום. ולכן המספר של החום לא משמעותי לי. ההתנהגות של הילד, בעיקר שירד לו החום, חשובה מאוד. אני הבנתי שאם לא מורידים את החום, משך המחלה מתקצר. זה לא נכון. זה לא נכון. החום לא מטפל במחלה? לא, החום לא מטפל. החום הוא תוצר. הוא תוצר של המחלה ואין קשר. הוא לא נוצר כדי להרוג את הווירוס? לא, הוא תוצר של הפעילות של הגוף כנגד הווירוס או החיידק. אתה יודע, ברוסיה היו מכניסים אנשים לחביות עם מים חמים, הבבא יגה, ומבשלים אותם שהמחלה תעבור. חלק לא שרדו. כן? לא לעשות את זה. לא צריך. אנחנו מטפלים בסימפטומים הנלווים לחום, הילד באי שקט, הילד כאוב, בוודאי ששווה להוריד את ההתנהגות הזאת, אם משכך כאבים ומוריד חום. איך היית ממליץ להוריד חום? הייתי ממליץ לתת את אחת מהתרופות השכיחות, יש לנו 2 משפחות של תרופות, אני מזכיר, או פרצטמול, אקמול נובימול, או איבופרופן, נורופן אדוויל, ולשלב את התרופות האלה בגדול. כל ילד מגיב קצת אחרת, זה יותר אוהב פרצטמול, זה יותר אוהב איבופרופן, אבל אני ממליץ להוריד שוב לא כהורדת חום, אלא כשהילד ירגיש יותר טוב, לתת לו במהלך המחלה. מתי ניתן לו את 2 התרופות ביחד? תראה, אין סיבה לתת את 2 התרופות ביחד. כי אם אתה נותן את 2 התרופות ביחד, שרפת את זאתי ל-4-5 שעות, את הפרצטמול, שרפת את האיבופרופן ל-8 שעות, מה תעשה עוד, לא יודע מה, עוד 3 או 4 שעות, ולכן אין היגיון בלתת ביחד. כל תרופה בנפרד עובדת יפה. תן תרופה, סחור, שהיא מגיעה למקסימום שלה אחרי 45 דקות שעה, זאת אומרת, אחרי רבע שעה, אל תתרגז שהחום עוד עלה, זה קורה, התרופה עוד לא הגיעה לשיאה. תן, חכה שהחום ירד, הילד ירגיש יותר טוב, אחרי 3 שעות עלה החום, תן את מה שמותר לתת, את המשפחה השנייה. אבל אין עדיפות, בגדול אין עדיפות, למעט בתינוקות מתחת לגיל 3 חודשים, שבהם אנחנו לא נותנים איבופרופן, בין גיל 3 ל6 חודשים, זה באישור רופא. האם יש קשר בין כניסה של מים לאוזניים לדלקות אוזניים? לא, אנחנו מפרידים בדלקות אוזניים בין 2 סוגים של דלקות. דלקת אוזן חיצונית של התעלה, אם תסתכל עכשיו באוזן שלי פה, תראה תעלה ובסופה אור תוף, שאני מקווה שהוא שמור ולא קרוע. יש מה שנקרא דלקת שחיינים, שקורה או בגלל בריכות שחייה וכדומה, או בגלל ניקוי ביתר עם צמרוני אוזניים של התעלה, ואז פוצעים את התעלה. זו דלקת חיצונית. אם מים מהבריכה נכנסים לאוזניים, יש סיכוי יותר גבוה לדלקת חיצונית. כשאתה מדבר על דלקת אוזניים בילדים ובתינוקות, אתה לא מדבר על הדלקת הזאת, אתה לא מדבר על דלקת חיצונית או סווימרס איר, דלקת שחיינים. אתה מדבר על דלקת אוזן תיכונה שקורה אחרי אור התוף שלי. אור התוף הוא שלם. זה לא קשור למה שנכנס פה לאוזן מבחוץ. זה קשור לצנרת, זה קשור לסינוסים, זה קשור לחיידקים שנמצאים באותו תווך, באותה אוזן תיכונה, ושוב, קורה בדרך כלל אחרי צינון או אחרי שתפסנו וירוס, דלקת אוזן תיכונה, צריך להפריד בין 2 סוגים של דלקות אוזניים. האם בצל עוזר לייבש נזלת? לא ניסיתי. אתה אומר, אין מחקרים על זה. לא אנסה. אוקיי, נראה. איזה עוד שאלות יש לי פה? אוקיי. שיעול לא ברמה של משאף. אנחנו נגיד עכשיו בעולם הסירופים, כן או לא? רגע, אני רוצה גם לחלק הראשון של המשפט, שיעול לא ברמה של משאף. אין פה רמה של משאף. או שהולכים לרופא, והוא שמע, שוב, צפצופים, חרחורים, ובילד המסוים הוא ימליץ על משאפים, מה שיכול מאוד לעזור לילד המסוים, או שזה בכלל upper respiratory tract infection, וזה באמת ברמת הנזלת. אני לא חסיד של סירופים לשיעול בילדים. כשמדברים על סירופים לשיעול בילדים, מדברים על סירופים טבעיים. סליחה שאני בוטה, גורניש מנטוכנס.
גורנישט מיכטוכנס זה יותר מגורנישט מגורנישט, רק שתדע ברפואה, GMG ו-GMT. פשוט לא עוזר. וסירופים אמיתיים שניתנים בגילאים השונים לפי המלצות משרד הבריאות, יש סירופ שניתן מגיל שנה, יש סירופ שניתן מגיל שנתיים, יש כאלה שאני יכול לתת רק מגיל 12, אני לא חסיד יותר מדי שלהם. ראיתי איזושהי כתבה, צילמתי את זה, שיש תרופות שתצא להם אזהרה חמורה, יש פה דקסמולקול, דקסמול, פרמולף ושיעול, נורופן, צינון ושפעת. מה זה? תראה, זה תרופות שבחומרים שלהם יש דברים דומים. אני חייב להגיד, זה ריטואל של כל כמה שנים. אזהרה דומה יצא לפני 5 שנים, אזהרה דומה לפני זה יצא לפני 10 שנים וכדומה. וזה בהחלט מצטרף לטרנד של א', הסירופים האלה, אני מדבר על האמיתיים, לא על הטבעיים, לא מאוד מאוד עוזרים, וחלקם גם מסוכנים. עכשיו לא צריך לשפוך את התינוק עם המים. יש ילדים בגילאים מסוימים שזה א', בטוח מאוד בשימוש, וב', טיפה גם עוזר. אבל מצד שני, לא צריך שתינוק יצא, כל ילד יצא מהמרפאה שלך עם סירופ לשיעול, משהו פה נעשה לא נכון. למה תצא להם אזהרה חמורה? כי חלק מהחומרים שלהם, שוב, מצד אחד לא מאוד הוכחו כעוזרים, ושתיים גורמים גם לגורמי סיכון, לרבות שבץ מוחי וכדומה, כל פעם מוסיפים לנו משהו חדש. שמח. לגמרי. אוקיי. האם צבע הנזלת באמת משנה? לא יותר מדי. לא יותר מדי. לא ירוק זה דלקת. לא, אני גם, בעיקר במבוגרים שבאים ומספרים לי על צבע הנזלת הירוק, שוב הזרחני, לעומת נזלת שקופה, לא משנה לי, לא מעניין אותי יותר מדי. תינוק משתעל בצורה ממושכת, אני ניגש אליו בצורה אחת, ילד שמשתעל, בקיצור, לא צבע הנזלת הוא מה שמשפיע עליה לתשובה בדרך כלל. מה זה? מחלת הפה והגפיים? כן. כן. ולמה שומעים על זה כל כך הרבה עכשיו? שומעים על זה בהתפרצויות, כי לעתים יש גל של מקרים במדינת ישראל, לעתים יותר, לעתים פחות, זה נוטה לרוץ בגנים ולהדביק הרבה מהילדים של הגנים, וזו מחלה עם תחלואה לא נעימה ומשמעותית, ולכן שומעים על זה. בגדול וירוס ממשפחת האנטרוווירוסים, אנטרוווירוסים זה משפחה שיש בה 10 וירוסים, וכל וירוס עושה מחלה קצת שונה, חלק מהווירוסים ממשפחת האנטרוווירוסים עושים את הפה והגפיים. פה וגפיים קלאסי, זה נגעים מאוד טיפוסיים בכפות ידיים ובכפות רגליים, שלפוחיות גדולות, עם מעורבות של הלוע, וגם ממצאים מאוד אופיינים, זה נקרא הרפנג'יינה, אין קשר להרפס, לא להתבלבל, זה הרפנג'יינה. האפטות? בדיוק, זה האפטות. לא האפטות הרגילות שיש לי ולך פעם בשפתיים, אלא ממש פצעים גדולים באזור החך בעיקר. שוב, שאתה רואה ילד עם או בלי חום, עם נגיעות של הלוע ופצעים בגפיים, אופייניים יותר או אופייניים פחות, אתה יכול להגיד שזה פה וגפיים. הספקטרום של המחלה נע מילדים שנמצאים עם 4 ימי חום 40 בבית, לא אוכלים ולא שותים, לרוב לא מתייבשים במחלה הזאת, אבל לא אוכלים ולא שותים טוב, ועד ילדים שיבואו, ואם אתה תגיד, הוא קצת באי שקט שהוא אוכל, ואני פותח ואני רואה איזה 2 נגעים בלוע. מה קובע את ספקטרום המחלה? תמיד הווירוס והמאחסן, הילד. הווירוס, אמרנו שיש כמה 10 של וירוסים במשפחה הזאת, ולכן כל אחד מהם יודע לעשות מחלה בעוצמה קצת שונה. אם זה הפעם השנייה שהילד ראה את האנטרוווירוס, גם אם האמא לא זוכרת שהיה לו פה וגפיים, היה לו צינון מאנטרוווירוס, אבל יש לו קצת נוגדנים כנגד המשפחה הזאת, ולכן בפעם השנייה שהוא יפגוש את הווירוס, הוא יעשה מחלה קצת יותר קלה, והמאחסן, שוב, זה אומר, איזה ילד פגש כבר איזה שהם וירוסים, ואנחנו שוב שונים מבחינת מערכת החיסון. דבר מעניין שאני רואה בהקשר של פה וגפיים, ופה אם הצלנו מישהו אחד, אז עשינו שירות גדול. לעתים אני רואה ילדים שמסתובבים עם הבחנה של פה וגפיים, כי ראו שיש להם פצעים בפה והם מריירים, אבל אין להם נגעים בידיים וברגליים, והפצעים בלוע הם הרפס. בפעם הראשונה שאנחנו נפגשים בהרפס, אנחנו יכולים לעשות מחלה עם נגיעות מאוד משמעותית של הלוע, מעורבות מאוד משמעותית של כל אזור הפה, והרבה רופאים חושבים שזה פה וגפיים, כי פה וגפיים הרבה יותר שכיח. איך מבדילים הרפס מפה וגפיים? בהרפס תמיד יש מעורבות חניכיים. אני קורא לזה סימן השפדל, אני מכניס את השפדל, את העץ הזה שאני בודק את הלוע של הילדים, נוגע בטעות או נוגע בחניכיים, והן פשוט מדממות, הן פריחות ומדממות. זאת אומרת, אם יש לכם so called ילד עם לכאורה פה וגפיים, שיש לו ממש דימום בחניכיים, יש לו הרפס,
והרפס היא אחד הווירוסים הבודדים ברפואת ילדים שאני יודע לטפל בהם, יש לנו סירופ, אציקלוביר, שיכול מאוד לקצר את המחלה. אז לא כל מה שנראה כמו פה וגפיים הוא באמת פה וגפיים, קשו לרופא, תיבדקו, ונראה, ולא פעמיים ראיתי גם גנים, שזה כבר היה המקרה השלישי של ההרפס, אבל מישהו בהתחלה אמר שזה פה וגפיים, ולכן ההורים לא הלכו אפילו לרופא, כי בפה וגפיים אין מה לעשות. אתה יודע מה הבוס שלי לימד אותי, שאלתי אותו פעם, מורי ורבי, פרופסור יעקב אמיר, מה לעשות עם פה וגפיים? תן לי איזה טיפול. אז הוא אמר לי שהוא שולח את האימהות לקנות חלב מועשר בסידן. פרופסור אמיר, למה מועשר בסידן? הוא אומר, אתה חייב להיות מיוחד. אם תשלח אותם לחלב רגיל, זה לא יעבוד, אבל מועשר בסידן זה טריק יפה. אני יודע, לאיזה. בוודאי, איזה פסיזה. האם איזה עוזרת לאפטות? לא, ממש לא. האימהות הולכות ביממה הרביעית, וזו מחלה של 4 ימים הזה עובר, זה לא הוכח מדעית, ויותר מזה פעם בשנה, פעם בכמה שנים אנחנו רואים בשניידר, ברוצלה, חיידק, שנכנס מהחלב של האיזה, בגלל שהפה פצוע, הוא נכנס לזרע הדם ועושה זיהום קשה בילד, לא חלב נעקות, לא איזה בזיזה, לא כלום. אתם רוצים? חלב מועשר בסידן. לאמא. גם לאמא. האם מותר להושיב תינוק לפני שהוא לומד לשבת לבד? כן, מותר להושיב תינוק בערך מגיל 0.5 שנה, הליגמנטים מעמוד השדרה כבר יציבים, ולכן בגיל 0.5 שנה, וזה הרבה פעמים לפני שהוא יושב לבד. האם ילד שרואה מסכים מקרוב, זה משפיע לו על הראייה? ילד שרואה מסכים בכלל, זה משפיע עליו, אבל מקרוב הזה, שכאילו, אתה יודע, יש כאלה שנצמדים לטלוויזיה, אתה אומר, לא, זה יעשה אותך עיוור. לא יודע, צריך לשאול רופא עיניים, אני לא יודע, צח. אתה אבל מבחינתי, רופא להכל. כן, צריך פחות מסכים, זה בטוח, וזו המלצה רשמית של האמריקן אקדמי אוף פדיאטריקס, שלצערי כולנו חוטאים בה. בדיקות שפעת. יש למה לעשות הדבר הזה? מהמם. שאלה טובה. אתה יודע שבמרפאה שלי, אני מאוד חסיד של בדיקות מהירות. ולפחות ב5 השנים האחרונות, הייתי עם בדיקות שפעת מהירות במרפאה, ואדם בעונה הנכונה, עם הסימפטומים הנכונים, הייתי דוגם אותו לשפעת, ואז הייתי אומר לו, זה שפעת A, זה שפעת B, לא משנה, או שהתשובה שלילית כמובן. ואני מאוד חסיד של בדיקות מהירות, ואני חושב שעוד 10 שנים שניפגש פעם נוספת, אתה תראה איך התחום הזה יתקדם. והנה הייתה הקורונה, וכולנו למדנו על בדיקות מהירות לקורונה, והנה הגיעו לארץ גם בדיקות לקורונה ולשפעת ביחד, עוד אין לשפעת בנפרד, יש עכשיו קורונה ושפעת. וכבר ראיתי קיט של בדיקת קורונה, שפעת, אדנו ו-RSV, 4 וירוסים נשימתיים. אני חושב שהעולם מאוד הולך לשם. עכשיו, כבדהו וחשדהו. כי כשאני רואה ביממה השנייה ילד עם חום 40, כאבי שרירים, כאבי ראש, לי בראש, אתה לא יודע את זה, אבל לי בראש עובר. האם הוא דלקת קרום המוח? האם הוא דלקת ריאות? ככה רופא טוב חושב. לא, לא, לא. הוא כנראה ויראלי. ולכן אם אנחנו נצליח לעשות דגימה מהירה לשפעת, בקונסטלציה של הילד המתאים, כן? לא לאנוס את זה. ואני יודע שזה שפעת A, זה מאוד ירגיע אותי, ואז אני אומר לאמא, אוקיי. הוא לא דלקת באוזן, הוא לא דלקת קרום המוח. הוא לא יכול להיות גם וגם? כן. אז אמרנו גם בשיחה הקודמת שלנו, ששפעת יכולה להיגמר בדלקת ריאות, בוודאי. אבל אחרי ממש שנייה או שלישית, שלילד יש חום גבוה, וכאבי שרירים, וכאבי גרון, וכאבי ראש, ולא מצאת משהו גדול בבדיקה הגופנית, הוא כמובן שפעת. ואני אומר לאמא, הוא שפעת נמשכת ב4 ימים, דרך אגב, מה המחלה הכי קשה ברפואה? גבר עם שפעת. מוכח, מדעית. אני מסכים. לגמרי. נאלץ להסכים איתך. בדיוק. אז 4 ימים הוא יהיה חולה, אני לא מתרגש. ואני יותר מזה, אני אומר לאמא למה לשים לב, הילד שחזר לגן או לבית ספר, ואז העלה חום ל40, הוא הסיבוך של השפעת. אבל הימים הראשונים אני יודע שפעת. לכן בדיקות מהירות, הם לאט לאט תופסות יותר ויותר חלק בהתנהלות היומיומית שלנו מול הפציינטים. אני בטוח שעם שימוש נכון בבדיקות מהירות, יהיה פחות שימוש לא נכון באנטיביוטיקה וכדומה, ושוב מהכיוון השני, לא לאנוס את הסיטואציה. יש ילדים שעכשיו יש להם בבית לכאורה שפעת A, אבל השפעת הייתה כבר לפני 7 ימים, ואתה עדיין תפסת את זה, וכבר מזמן בדלקת ריאות החיידקית. אז לגשת לרופא, לתת לו את הנתונים, לחשוב יחד ולעשות רפואה נכונה. חיסוני שפעת לילדים. משרד הבריאות אומר שכל אדם במדינת ישראל מגיל 0.5 שנה ועד 120 צריך להתחסן לשפעת בעונה. אני חושב שצריך להגיד להורים מה חיסוני שפעת עושים, בילדים ובכלל. בילדים, חיסוני שפעת מורידים 50% מהתחלואה. עכשיו, זה נשמע טוב, אבל זה לא כל כך טוב, כי כשאני מחסן את הילדים שלך לחצבת, אני מבטיח לך, לא יהיה להם חצבת. כשאני מחסן את הילדים שלך לפוליו, אני מבטיח לך, לא יהיה להם פוליו. כשאני מחסן את הילד שלך לשפעת,
ואתה בא אליי במרפאה בהמשך השנה, אני לפעמים מוכיח שיש לו שפעת, מאוד מאכזב. אבל צריך להבין, 50% תחלואה. אין לי כרגע משהו יותר טוב, שפעת היא מחלה לא נעימה, אנחנו במרכז שניידר לרפואת ילדים, שזה מרכז שלישוני, שגם מרכז אליו את המקרים המורכבים מהמסובכים, אני חושב שאני יכול להגיד מכל הארץ, אנחנו רואים בעונה מספר ילדים, חלקם בריאים לחלוטין ברקע, שסובלים מאוד משפעת ומסיבוכיה הקשים מאוד. ולכן אני ממליץ לכל אדם במדינת ישראל בגיל חצי שנה להתחסן לשפעת. אבל הם בהכרח לא חוסנו, או שיכול להיות שהם חוסנו והם נפלו על ה-50%. הכל יכול להיות, בוודאי, אם אנחנו מורידים תחלואה, אז ב-50%, אז הרבה יותר שלא חוסנו מאשר שחוסנו. ומה הסיכונים שאתה עושה את החיסון הזה? לילד? יש לנו שני סוגים של חיסונים לשפעת במדינת ישראל. החיסון המומת בזריקה, הרגיל, המוכר, הישן והטוב, שהסיבוך היחיד שלו, תופעת הלוואי היחידה שלו זה רגישות במקום ההזרקה, לא יותר, הוא ניתן מגיל חצי שנה ועד 120. יש לנו חיסון שניתן בתרסיס דרך האף, חיסון חי מוחלש, שניתן מגיל 2 ועד 50. יש אוכלוסיות רבות שלא יכולות לקבל אותו, מדוכאי חיסון וכדומה, כי הוא חיסון חי מוחלש, ילדים עם אסתמה, כל מיני כאלה דברים מורכבים, אבל תופעת הלוואי היחידה שלו היא בגדול נזלת, לא יותר. החיסונים מאוד בטוחים לשימוש. שוב, יעילות רק של 50%. זה מה שמעצבן, אבל זה הרבה יותר טוב מכלום. אני אגיד את הילדים שלי לא מחסן לשפעת. כן, סיפרת על השורשים הנוטורופטיים שלך. הומאופטיים. כן, זה נשאר, זה שם איפשהו. עם החטא היחיד שלך, שאתה לא מחסן לשפעת, אני מוכן לחיות עם זה. יש עוד כל מיני חיסונים שאתה מקבל, ממליצים לך לאורך הדרך. יש עוד חיסון אחד שממליצים לאורך הדרך, וזה הבקסרו המנינגוקוק B. זה. והוא באמת נושא קשה. זאת אומרת, העובדה שמשרד הבריאות לא אומר בצורה נחרצת, חסנו ומסבסד את החיסון, אלא אומר, שווה לחסן כל ילד מתחת לגיל 2, או כל ילד מגיל 5, אבל שקופות החולים יישאו בסבסוד החיסון, היא בעצם אמירה לא מלאה של משרד הבריאות, וזו אחת הבעיות בחיסון הזה, ולכן הוא לא הצליח כל כך, או לא מצליח במדינת ישראל. אני חושב שהתחלואה במנינגוקוק B שכיחה מאוד במקומות מסוימים במדינת ישראל, ושוב, אנחנו במרכז שלישוני שניידר, אנחנו יודעים באיזה ערים צפופות יש יותר מנינגוקוק, ולכן בערים צפופות שבהן הנשאות והתחלואה של מנינגוקוק B היא גבוהה, אין שאלה שווה לחסן. אני מזכיר שהחיסון הוכח באנגליה, שהייתה מדינה אנדמית למנינגוקוק B, החיסון יעיל, אין שאלה. מה תעשה אימא שגרה באזור לא צפוף, לא באותם ערים שיש נשאות משמעותית? שאלה טובה, צריך להתייעץ עם רופא ילדים, זה עניין בסופו של דבר סטטיסטי. וזו גם הסיבה לדעתי שמשרד הבריאות לא אישר את החיסון בוועדות הסל, בכל ועדות הסל האחרונות. כי זה לא כזה שכיח כמו עכשיו שפעת. כי זה שכיח, לא, שפעת סופר שכיחה, אין שאלה, אבל זה פחות שכיח במקומות מסוימים. מתי אפשר לחזור לגן אחרי מחלה? טוב, אז יש מסמך מסודר של משרד הבריאות בנושא, אפילו שחודש לאחרונה, פורסם ממש לפני כחודש, וכותבים שם בצורה מאוד מאוד ספציפית על מחלות ספציפיות, כי יש דברים ספציפיים שיש בהם הוראות מיוחדות, ועל תסמינים ספציפיים. בגדול, מותר לחזור לגן, 24 שעות אחרי מדידת חום אחרונה, ובתנאי שהילד מרגיש טוב. מדידת חום, כלומר שלא היה חום. שלא היה חום 38 ומעלה ב-24 שעות האחרונות. נכון. אם אנחנו כבר מדברים על חום, היה אבא ששלח לי איזושהי שיחה מאוד מלחיצה שלו עם מד"א, אחרי שהוא ראה את הילדה שלו עוברת פרקוס חום. כן. זאת הייתה חוויה מטלטלת, אתה שומע את הצעקות? לגמרי. אמרנו מקודם שני דברים שמפחידים הורים באמצע הלילה, סטרידור ותולעים, פרקוסי חום באמצע הלילה או באמצע היום, לא משנה, זה ליגה אחרת לגמרי. פרקוסי חום, מילה על פרקוסי חום. תמיד אומרים שהחום הגבוה עושה את הפרקוסי חום, זה כנראה לא החום הגבוה, אלא כמה מהר הילד העלה את החום. זה נורא תלוי במאחסן בילד, יש ילדים שיש להם יותר פרקוסי חום, ויש ילדים שלא חווים פרקוסי חום, בדרך כלל גם הולך במשפחה, זאת אומרת, תמיד אני שואל את ההורים אם יש רקע משפחתי, ופתאום הסבתא מספרת שכן, בעצם גם לה הבעיה. זה למעשה ילדים שמפרקסים כשהחום עולה מהר, פרקוסים כלליים, אסור שהם יהיו חד צדדיים, זה צריכים להיות ממש פרקוסים כלליים, בדרך כלל קצרים, פחות מ10 דקות, רבע שעה, למרות שזה נראה נצח, אני תמיד מבקש מההורים לילדים פרקוסי חום, לנסות ולמדוד כמה זמן זה היה. הילד צריך לחזור לעצמו אחר כך, ולפחות בפעמים הראשונות אנחנו לא יודעים אף פעם אם הפרקוס הוא באמת פרקוס חום שפיר לחלוטין, פרקוס חום לא נעים בכלל,
אבל לא מעלה סיכוי לאפילפסיה, סתם תכונה של הילד, וחוץ מלעצור את הפרקוס ולהירגע, אין המון מה לעשות, אבל אנחנו הרבה פעמים לא יודעים מה המקור לחום, ולכן, לפחות בפעמים הראשונות, אין שאלה לגשת לרופא, לגשת לבדיקה, לראות שאין דלקת קרום המוח, לראות שאין סיבה אחרת לפרקוסי חום. סיבה מאוד שכיחה לפנייה למיון שניידר במהלך כל היום ובאמצע הלילה, ובאמת מלחיץ הורים מאוד. המסר החיובי הוא פרקוסי חום פשוטים, שעונים להגדרת פרקוסי חום פשוטים, לא מעלים סיכוי לאפילפסיה בעתיד או לכל בעיה התפתחותית בעתיד. מה ההורים יכולים לעשות שיש פרקוס חום? פשוט... בגדול, להירגע, אנחנו יכולים להיות אגרסיביים עם הורדת חום עוד לפני, זאת אומרת, ילד שיש לו רקע של פרקוסי חום מראש, אז אנחנו ניתן לו את האקמול או את הנורופן קצת יותר מוקדם, זה נקרא להיות אגרסיבי בהורדת החום, להניח את הילד על מצע נוח כדי שלא יחבל וכדומה, ולקרוא לעזרה, אין שאלה. לא לתת תרופות דרך הפה או משהו בילד שיש לו פרקוסים, בילד שמפרקס. שאלת, זו מגפה? כן, שאלת היא מגפה של השנים האחרונות כבר, אני חושב, לא של השנה האחרונה אפילו. פה בארץ? תראה, בכלל בעולם המערבי. לפני 10 או 15 שנה, סורי שאני לא יודע להגיד בדיוק, עברנו מחיסון שאלת מסוים, שהיה חיסון מאוד יעיל, אבל עם הרבה תופעות לוואי באופן יחסי, לחיסון שאלת שנקרא חיסון שאלת אסלולרי, אל-תאי, שהוא פחות עושה תופעות לוואי, ולכן הציבור יכול לקבל אותו, אבל הוא גם פחות מחסן. טוב. והזיכרון החיסוני אחריו קצת פחות טוב. עכשיו אני מזכיר, מתי מקבלים חיסון לשאלת במדינת ישראל? במחומשת גיל חודשיים, במחומשת גיל 4 חודשים, במחומשת גיל 6 חודשים, במחומשת גיל שנה, כיתה ב', כיתה ח' ובהריונות. ולכן יש אוכלוסייה משמעותית מאוד במדינת ישראל, גברים, אחרי כיתה ח', שלא מקבלים חיסון אף פעם בחייהם. גם בגיוס לא מקבלים היום חיסון לשאלת, מקבלים טטנוס ודיפתריה, אבל לא שאלת. אז גברים לא מתחסנים שנים רבות לשאלת. נשים שהם לפני הריון, או אחרי הריון זמן רב, גם לא מקבלים חיסון לשאלת, ולכן אנחנו רואים המון שאלת במדינת ישראל. בהתייצגויות שונות. למעשה אני רואה כבר שאלת, אפילו 2 ו3 אחרי החיסון האחרון, זאת אומרת, אני יכול להבחין שאלת בילדים בגיל 3-4, בטח ובטח שהם מתקרבים למנה הבאה של כיתה ב' או כיתה א' וכדומה. בטח ובטח אצל הסבא והסבתא שלהם, בטח אצל האבא שלהם. ולכן אני מאוד ממליץ. א', מי שיש לו שיעול, השיעול של שאלת הוא מאוד אופייני. הוא שיעול טורדני, התקפי. אנחנו ננהל שיחה, ופתאום באמצע נתקף בהתקף שיעול של 2 דקות עם האדמה אחריו. הוא ממושך. שאלת ללא טיפול היא מחלת 100 ימים. 3 חודשים של שיעול. זה לא שיעול שהתחיל אתמול ויגמר מחר. זה לא עובר עם השאפים. לא. בשאלת אין ממצאים על פני הריאות בדרך כלל, ומשאפים לא עוזרים. לחשוב על שאלת, לעשות בדיקה לשאלת, או בדיקה לשאלת היא בדיקת PCR, כמו שעשינו בקורונה, יש בדיקת PCR מהאף, לשאלת בכל קופות החולים, מאוד יעיל, מאוד מהיר ועובד מאוד יפה. בשאלת, אם אני מוכיח שאחד מבני המשפחה הוא עם שאלת, כל בני המשפחה צריכים לקבל טיפול אנטיביוטי לרבות אותו אדם. יש בזה חשיבות במניעה ובאבחון, ולהתחסן לשאלת. זאת אומרת, אדם מבוגר שלא קיבל 10 שנים אחרונות חיסון לשאלת, אני מאוד ממליץ שיתחסן. אז שאלת שלי משתעל, לשים בראש שיכול להיות שזה... זה נורא תלוי בילד ונורא תלוי בעוצמה. אם ילד שלך בין 1.5 שנה, חוסן כמו שצריך והוא משתעל, זה לא שאלת. אבל אם ילד שלך הוא בכיתה ב' ועוד לא הספיק לקבל את חיסוני השגרה, והוא משתעל כבר 10 ימים שיעול באופי שציינתי, גש איתו לרופא ותחשבו ביחד אם זה יכול להיות שאלת. ומילה לסיום, המלצה שלך. המלצה כללית ברפואת ילדים? כן. וואו. שמחו על רופא הילדים שלכם. תמצאו רופא שהוא זמין, ששעות המרפאה שלו זמינות, שהוא נעים הליכות, שהוא היה בכנסים לאחרונה, ולא רושם דברים שנעלמו מהעולם כבר לפני 20 שנה. שלא כל פעם שאתם נכנסים אליו ואתם יוצאים ממרשם לאנטיביוטיקה לדלקת באוזן או משהו דומה, קנו לו בונבוניירה בסוף השנה, וצרו איתו מערכת יחסים טובה, כי הוא מאוד חשוב לבריאות של הילד שלכם. תודה רבה. תודה לך, צח.